והנה עדכון משמח לגבי מאבקם של עובדי מוסך צרפתי, עליו דיווחנו בעבר. בעקבות עתירה לבגץ שהוגשה על ידי ארגון העובדים מען, בוטלה השבוע מניעת הכניסה לישראל של ראש ועד העובדים חתם אבו זיידה, שעבד במוסך 17 שנים. נזכיר, היתר הכניסה של ראש הוועד לאזור התעשייה מעלה אדומים נשלל ממנו, לאחר שמוסך צרפתי הגיש תלונת שווא בסוגיה ביטחונית נגדו, וזאת כדי לפגוע בניסיון העובדים להתאגד. ביטול צו המניעה נגד ראש הוועד הפלסטיני הוא בבחינת הישג תקדימי במאבק למען זכויות העובדים הפלסטינים, שכן מעסיקים ישראלים רבים באזור נוהגים לעשות שימוש מניפולטיבי בהיתרי העבודה כמכשיר ליצירת פחד ולמניעת התארגנות.